כתוב טוב מאוד בסדאייב. זו הזדמנות עכשיו שבן שושן פותח ימינה, וסדאייב נותן לו עכשיו את הכדור בזמן, וזהו בן שושן, בן שושן, עד שהוא חושב ועד שהוא בועד, מגיע איתן טיבי וסוגר עניין. הלכה ההזדמנות, עדיין לא, עדיין עטר, עוברת דסה, השופט צריך לעשות אחד מהשניים ויעשה את השניים. כרטיס, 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 מגיע לו, התחזות, טוב מאוד יעני. הרגיע אותו. איזה כדור יפה שלו, יפה מאוד, עכשיו עזריאל, אחד על אחד. פנדל, פנדל, פנדל. יופי של פריצה, לכן עזריאל עושה את הסיבוב שמאלה. איזה לחץ. אלדרמן ניסה לנחס אותו קצת, מויאל לא מצליח, ועזריאל עם הכדור. אליימה קפץ נכון, אבל הוא סופק, ב-1-0 לביתה ירושלים. חן עזריאל מצליח להחזיר את הכדור הזה, בקושי, אבל מצליח. אני חושב שהוא עשה מבצע גדול, הביתה לא הייתה מושלמת, אליימה קפץ לפינה, אבל הכדור בפנים, מה זה משנה איך, הייתה איזה כדור בפנים. הפתעה גדולה. עבירה על הראש, בוא נראה את זה. קרלוס גרסיה תופס אותו גם. טוב, זה אבי לוקאסי, מכאן הוא כבר עשה משהו השנה, הוא כמעט עושה את זה שוב. יש לו, בערך מהנקודה שבה הוא כבש נגד בני יהודה. יש לו את הביתה עם הרגל השמאלית האימתנית הזאת שלו. כדור טוב. איזה לחולה גבוה, גם נוגח לא רע בכלל, אבל מחוץ למסגרת. זה הקרוב מאוד להסתובב פנימה. איזו טעות של פידלף, איזו טעות, הנה סטיבן כהן בנקודה, בנגיעה הראשונה שלו. עדיין כהן וגם הוציא בעיטה על השלושית. זה בעיטה, הוא דחף את הכדור, זה בעיטה יורם. מכפי שסטיבן כהן גמר אותה. עכשיו עטר, רץ על הכדור הזה של ורד. הוא רע. עטר זוכה בכדור, מכין את זה, ועכשיו. הזדמנות גדולה של פריצה, הוא מחטיא את המסגרת. הכנה גדולה של אלירן עטר. הנה רדי, שולט את הכדור הזה פנימה, זבי עושה סיבוב מצוין ובועט, ישר לידיים. היה מקום למשור, היה מקום פה למשור. עטר היה פנוי, פריצה היה פנוי. היו פריצה דעתה, שניים פנויים. וואו, וואו, איזה הזדמנות עכשיו, ריקן! וואו, ריקן עצמו לא מבין איך הוא מחמיץ את השבעה מטר האלה. איזו הזדמנות מצוינת, בדיוק לרגל הנכונה, במקום הנכון. הנה זה אבי עם המסירה השמאלה, זה יפה, פריצה באחד על אחד, הולך לרגל ימין, הולך לרגל שמאל, מכין את הכדור הזה, והנה עוד הזדמנות לגונסלו גרסיה! גם לא ביתה, גם לא מכוון. הוא יעבור, הוא יעבור. לבועט לשער ומוצא את הראש נכון. הגיב נכון הראש, כדור קשה, כדור שבא על הארץ. קופץ קצת. עכשיו מתפרצת. וזה יכול להיות קטלני, סטיבן כהן מחזיר את הכדור הזה, לאבי ריקן, ריקן יכול לכבוש מכאן, ריקן! אליימה לוקח לו את זה, זה מצב של 100% גול! עדיין סטיבן כהן עם הכדור. קרן לביתה ירושלים, אחרי 20 שניות אחרי קרן למכבי. אתה ראית מה שריקן החמיץ פה? מכבי תל אביב נגד 11 שחקנים בלבן ונגד שעון על ידו של השופט. אבל היה ראש, אבל התנפל לו הכדור מהיד. הנה הדמות עכשיו לגלבינה. בינתיים פידלף עשה פה עבירה על הדרך. זה הכדור נגמר! פה זה נגמר! הוא עשה את זה, כמו גדול הוא עשה את זה, יורם. מצטלם גלבינה, ביתר ירושלים סוגרת עניין, וגלבינה כובש את שער הניצחון הזה, 2-0 בתוספת הזמן. תראה איך הוא עובר אותו, הופ, הופ, נותן לך שער את הפינה, בחוכמה, בשכל, לא בועט חזק, נותן פס, גומר את המשחק, מעלה את ביתר לרבע הגמר, אני חושב,
קיבלנו פה משחק גביע גדול, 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 שהרבה שנים אנחנו לא ראינו כזה דבר. גלבינה, חילוף גדול, גדול שעושה מנלי כהן. תן נגיד משפט. הנה אדום, על הספסל. לקדיר. קדיר קיבל אדום על הספסל. הבן אדם לא נגע בכדור, אבל אדום הוא קיבל. קיבל אדום. באיזה שפה הוא אמר את מה שהוא אמר? יכול להיות שאליאני למד צ'צ'נית. ועל יד אמא שלו שיושבת כאן ורואה, ככה אתה עושה לאמא. הנה רדי מוציא עוד התקפה של מכבי תל אביב, אבל מכבי לא מסוגל להגיע לחימוש. שריקת הסיור, ביתר ירושלים 2, מכבי תל אביב 0. מאז שנת 95 זה נמשך, מאז שנת 2005 זה נמשך. 2005 הם לא עברו את שמינית הגמר. לא מצליחים לעבור את שמינית הגמר, אז זה ממשיך גם השנה, מה שמראה שההיסטוריה לא משקרת. חן עזריאל עם סיבוב גדול מציע להוציא פנדל במחצית הראשונה. זהו גלבינה, דומיניק גלבינה בין ה-20 מקרואטיה, שמצליח לכבוש את השני. ולהניב ניצחון מתוק מאוד לביתר ירושלים, שצריכה את זה מאוד מאוד לאור המצב העגום שלה בחודש האחרון.